בזמן שהמפגינים באיראן מחכים למטוסים של טראמפ, ההפגנות מגיעות אט-אט לנקודה של להיות או לחדול. היום הן מקבלות פנים ושם, אדם שגורלו יכול להלהיט את המפגינים אפילו יותר. Well, the family of one man, 26-year-old Efran Soltani, say they've been told he may be executed today. He's believed to be the first anti-regime protester in this latest uprising to be given the death sentence. ערפן סולטני, בן 26, השתתף בהפגנות בשבוע שעבר. הוא נעצר ואחרי יומיים בלבד הוטל עליו עונש מוות. من واقعا انقدر در شوک بودم انقدر گریه کردم که الانم شما המשטר טוען שהמפגינים הם אלה שהרגו אנשים ברחובות. משפחתו של סולטני אומרת, הוא חף מפשע. عرفان هیچ وقت دست به خشونت نزده. همیشه شاهد بودم که تمام این خرابی هایی رو که دارن انجام میدن توسط خود همون رژیم داره انجام میشه. לפי דיווחים, המשטר בטהרן צפוי להתחיל בקרוב להוציא לפועל את עונשי המוות שהוטלו על המפגינים, והם מבטיחים לזרז את ההליכים המשפטיים נגד מי שהם מכנים פורעים. این افرادی که واقعا آدم سر بریدن، آدم سوزوندن، به آتش کشیدن. خب ما اگر می‌خوایم کاری رو بکنیم سریع باید بکنیم. בינתיים ממדי ההרג הולכים ומתבהרים אפילו בערוצים הרשמיים של המשטר. رئیس بنیاد شهید و امور ایثارگران با اشاره به تعداد بالای شهدای حملات تروریستی عوامل آمریکا و صهیونیستی گفت بیش از 2/3 جانباختگان جزء شهدا هستند. לפי ארגוני זכויות אדם, במחאות נעצרו יותר מ-18,000 בני אדם, ומספר ההרוגים עומד על יותר מ-2,500. לפי המפגינים המספרים גדולים הרבה יותר. רופא שברח מאיראן ושוחח עם רשת CNN תיאר את הזוועות. Everything fell apart. At 8 p.m. the internet was cut. At 8:20 I got a call from the hospital. Doctor, come, you must come. When I arrived, I saw what we call a mass casualty situation. Every single one of the 4 operating rooms was full. I was there from 10 or 11 p.m. until the morning. I don't know how many surgeries I did, maybe 10 or 11. כשרשת האינטרנט מנותקת שם כבר כמעט שבוע, המראות והקולות שטפטפו לאט לאט החוצה פחתו ביממה האחרונה. אבל באופוזיציה הגולה מבטיחים שיש עוד תקווה ושהם נכונים ליום פקודה. A lot of people are ready to step in. We are constantly in dialogue with them, preparing that transfer. So as soon as this regime collapses, we can immediately engage those forces within. המפגינים באיראן מחכים כאמור להחלטה של הנשיא טראמפ. מבחינת משפחתו של ערפן סולטני, רק הנשיא יכול להושיע. الان ثانیه‌ای ما نیاز به کمک ترامپ داریم. همه مردم به اون حرف ترامپ اعتماد کردن که اومدن کف خیابون. مردم عرفان اعدام بشه. خواهش میکنم.